שלום וברכה. בתוכניתנו היום נעסוק בפרק ד' בספר שופטים, על אחת המאורעות המעניינים שקרו לעם ישראל. התקופה הייתה אחרי פטירתו של שמעי בן גרה, שהיה שופט את ישראל, הנהיג אותם בדרך הישרה, ולאחר פטירתו, כאשר אין מנהיג, החלה הידרדרות רוחנית בעם ישראל. עם הידרדר, וביחד עם ההידרדרות הזו, הגיעו גם כן המכות. יבין, מלך חצור, בנה עיר ששלטה על כל האזור, כולל על ישראל, שנקראת בשם חרושת הגויים. בעיר הזו התקבצו להם גויים מעמים רבים, בראשם שר הצבא סיסרא, ובנו לעצמה מערכת של ארטילריה, נשק, אמצעים מתקדמים, כוח צבאי חזק, מצבי ממולח וערמומי. וככה הם יצאו לדכות את עם ישראל. במשך 20 שנה הם שלטו בישראל ביד ברזל, ביד חזקה. בתקופה הזו, זו הייתה תקופה שבו עם ישראל לא יכל להתקומם משום סיבה, משום אפשרות, משום כיוון. עם ישראל היה כל כך נתון בלחץ, גם פיזי וגם פסיכולוגי. עם כזו עוצמה צבאית, כל ניסיון מרד, כל ניסיון של התקוממות, היה נוחל כישלון חרוץ. עד שהגיעו מים עד נפש. אחרי 20 שנה של דיכוי, נזכרו המבוגרים, יש אלוקים, אפשר להתפלל. ועם ישראל פונה בתפילה לאלוקיו, ואז, כמו שאומר דוד המלך בספר תהילים פרק כף, אלה ברכב ואלה בסוסים, זה כוחם של אומות העולם. ואנחנו, עם ישראל, בשם השם אלוקנו נזכיר. עם ישראל פונה אין כוחם אלא בפיהם. כאשר האלוקים שומע שהעם פונה אליו, הוא שולח להם מושיע, והפעם בדמות אישה. דבורה הנביאה. דבורה הנביאה, אשת לפידות, הייתה אשתו של ברק בן אבינועם. למה קראו לה אשת לפידות? על שם שהייתה מכינה פתילות למקדש, שיוכלו להדליק שם הנרות, שבמשך הלילה ידלק שם אור, יהיה נעים, יהיה נחמד להיות במקום, והייתה שולחת את בעלה ברק כדי שידליק את אותם שמנים ופתילות שהייתה מכינה. לפידות, מלשון לפיד. כיוון שהיא עירה במקדש, זיכה אותה אלוקים שתביא אור ותשועה לעם ישראל. דבורה הייתה אישה נביאה, אחת מהנביאות שקמו לעם ישראל, והייתה שופטת את ישראל תחת התומר, עץ התמרים, בעיר יריחו, שהייתה עיר התמרים. הנבואה מגיעה לדבורה ואומרת לה כך, שלחי וקראי לבעלך ברק, שיאסוף 10,000 איש מנפתלי, ויחד, מהר תבור, יצא אות המרד להילחם ביבין ובשר צבאו סיסרא. דבורה קוראת לברק, מספרת לו, הוא אוסף את כל אותם 10,000 חיילים, אבל הוא אומר לה, תשמעי, אני לא יוצא לקרב אשתי, אם את, דבורה, לא מצטרפת אליי, להילחם בשדה המערכה. כיוון שכן, אומרת לו דבורה, אנחנו נצליח בשדה המערכה, רק הניצחון, התשועה, לא תבוא ממך, אלא סיסרא ייפול בידיה של אישה. כאשר יבין שומע שיש התקוממות ויש מרד, אז הוא קורא מהר לשר צבאו סיסרא ואומר לו, תאסוף את כל החיילים, את כל אנשי הצבא, ותצא לדכות ביד ברזל, ביד קשה, את המרד המתקומם בישראל. סיסרא, שהגיבור חיל, אוסף 900 כלי רכב להילחם בעם ישראל, מרכבות ברזל, ויחד הם יוצאים כל הגויים, עם רב, מחרושת הגויים, להילחם בעם ישראל המתקומם והמתמרד. הקרב התחיל, והנבואה שהאלוקים מנבא את דבורה, הוא אומר לה, אמרי לבעלך ברק, שינסה למשוך את צבא סיסרא אל עבר נחל הקישון. והם באמת מגיעים. הם מגיעים, ושם החל היה שדה המערכה. המערכה הייתה קשה. אבל לא לעם ישראל.
במהלך המערכה הזו, נעו הכוכבים ממסילותם, נלחמו הכוכבים עם סיסרה, החלה היה איזה, התחיל פתאום יום של חמסין, שרב כבד, חום שלא היה כמותו, מעולם. ואז כל אותם לובשי שריון ואפוד ברזל, כל אותם פרשים, אותם האנשים שהיו על מרכבות הברזל, הרגישו שהם עומדים להיצלות, הם הופכים להיות קופסת שימורים לוהטת, בתוך אותם שריונים. הם לא יודעים מה לעשות, חם, אין מיזוג אוויר, אבל הם רואים שבצד של שדה המערכה, ישנו נחל, נחל קישון, נחל תחול, מים קרירים, והם מחליטים שהם ייכנסו לזה השתכשכות קלה במים, ומיד לאחר מכן הם מביסים את ישראל, הרי גם ככה אין להם סיכוי נגדם. צבא מיומן, צבא עם עוצמה. הם יורדים, נכנסים להתקלח בממיו של הקישון, אבל אז הייתה התקלה. הקדוש ברוך הוא העלה עליהם את נחל קישון, ופשוט מאוד נחל קישון גרפם. אומר הנביא, נחל קישון גרפם, נחל קדומים, נחל קישון, תדרכי נפשי מעוז. הנחל הזה שצף וקצף, לקח את כל אותם חיילים ודחף אותם לעבר השפך שבו הוא מתחבר לים, מפרץ חיפה. לשם נשפחו כולם, אחד לא נותר בחיים מכל אותה מלחמה. אחד, אחד, המיוחד שבהם כן הצליח להישאר, סיסרה. סיסרה ברח באור שיניו. כל הצבא שלו טבע לנגד עיניו, הוא הבין שהמערכה עבודה. עוד לפני שהמערכה התחילה, היא כבר נגמרה. ואז הוא מתחיל לנוס על רגליו. הוא בורח לכיוון ההפוך לאיפה שחושבים. הוא הגיע הרי מהצפון ונלחם בנחל קישון, אז בוודאי כולם יחפשו אחריו באזור הצפון, אזור הגליל, החרמון, לכיוון יבין, מלך הצור. הוא החליט לברוח דרומה, לעבר העיר יריחו. הוא מתחיל לברוח פנימה, ואז הוא מגלה אוהל שנראה לו כאוהל של בעלי ברית עם צבא סיסרה. האוהל הזה היה אוהלה של יעל. יעל אשת חבר הקני. הוא נכנס אל האוהל, הוא מבקש חסות, כמובן שהוא לא מבקש, הוא דורש. ואם לא ייתנו לו, אז היא יודעת טוב מאוד מה יקרה ליעל. אבל יעל אומרת לו בשמחה, אם אתה רוצה להיכנס, ברוך הבא. ברוך הבא בצל קורתי. הוא מבקש קצת מים לשתות, חם, חם היום. והוא ברח משדה הקרב, לשתות מנחל הקישון, הוא לא העיז. פחד שיקרה לו מה שהיה. הוא היה צמא מאוד. אבל אז מסתבר שיעל, לא רק שהיא נותנת מקום וחסות, אלא גם כן היא מוכנה לשרת הרבה מעבר למה שסיסרה מבקש. אתה רוצה מים? היא שואלת אותו. תקבל חלב. הרבה יותר מאשר מים. נתנה לו חלב, נתנה לו חמאה, הוא היה מאוד עייף, והוא נפל על המיטה ונרדם. החמאה, החלב, לא כמו החלב של היום, חלב שם זה היה חלב חלב, עם כל השומנים, כאשר שתו אותו יכל להגיע למצב של שכרות, הכוונה, הכבדת הגוף. הוא גם ברח, הוא גם נמלט, הוא גם שתה, אכל, סבע, נרגע. אמר לה, תשמעי, תשבי פה בכניסה לאוהל. אם יחפשו אותי, אז תגידי להם שאני ברחתי. אני בינתיים נכנס פה כמה דקות לנוח. הניח את החרב, הוריד את הכסדה, נשכב על המיטה, אחרי מספר רגעים נרדם. לרגע הזה היא חיכתה. ניגשה יעל אל האוהל, לקצה האוהל, לקחה את היתד, אותו שמים, תופסים איתו את האוהל, הרימה אותו, היתד היה קצת כבד, וניגשה לסיסרה שישן. בלי פחד, בלי חמלה. היא הניפה את היתד מעל הראש ותקעה אותו, ישר מחצה את רקתו של סיסרה. זו הייתה נשימתו האחרונה. סיסרה מת. לאחר שסיסרה מת, הגיעו הרוטפים לחפש, האם סיסרה נמצא פה באזור? ואז היא שולפת להם את ראשו של סיסרה ואומרת, האם את האיש הזה אתם מחפשים? ובכך תמה לה המערכה. נס ההצלה, בזכותה של יעל, שנים רבות,
חזר לשרור השקט בעם ישראל. עם ישראל היה משוחרר. אבל אנחנו כדרכנו, בתוכניותינו בתנ״ך, מנסים לראות את הדברים קצת ברובד היותר מעמיק. התנ״ך, כפי שאמרנו במבוא, איננו ספר סיפורים. זה לא ספר היסטוריה. אם יש איזשהו מסר, התנ״ך כותב. אם אין, התנ״ך לא מביא. יש כאן, כשאנחנו רואים על הסיפור, עולים לנו מספר תמיות. א', דבורה הייתה שופטת את עם ישראל. למה זה משנה? והפסוק צריך לכתוב, איכן היא שפטה? תחת התומר. א', למה היא שפטה שם? ב', מה זה משנה איפה היא שפטה? אם זה היה בלשכה? או היה תחת עץ התמר בחק הטבע? את מי זה מעניין? היא הייתה השופטת וזהו, נביאה ודי. זה נושא לזה, זה הסיפור. מה צריך להכניס פה איזושהי נקודה צדדית? שגם יום חמסין ויום מעונן, מה זה משנה? דבר נוסף. מדוע הכתוב צריך לציין שהיו לסיסרה 900 רכב ברזל? ואם היה לו 500? או היה לו 1,000? מה זה מעלה ומוריד? מה אכפת לי המניין? למה הסכום כל כך פה נקודתי שהפסוק חוזר עליו מספר פעמים שהיה לו 900 רכב ברזל? נחל קישון הוא הנחל שגורף. למה אלוקים הביא ישועה דווקא דרך נחל קישון? הוא אומר לדבורה, תגידי לברק שימשוך אותם לכיוון הנחל. יש לאלוקים בעיה להפיל עליהם סלעים מהר? מהר תבור? איזו התמוטטות, איזו מפולת סלעים, איזו שריפה גדולה באחד מיערות הגליל ושם יישרפו כל צבאו של סיסרא? למה דווקא למשוך אותם לנחל? מדוע הנחל קישון, כאשר דבורה שרה שיר הודעה אחרי הניצחון, שיר הלל והודעה לבורא עולם, היא אומרת נחל קישון גרפם, נחל קדומים, נחל קישון. לא ידעתי שיש לקישון שם נוסף בשם נחל קדומים. קדום מאיפה? קדום מניין? אלה הדברים שאנחנו פה צריכים קצת יותר לחפש את המסרים שנמצאים מאחורי הדברים הללו. למעשה, בתלמוד, במסכת פסחים, מופיע שהמלחמה הזו, זו מלחמה שבאה לסגור מעגל רחב יותר, שהתרחש שנים רבות קודם לכן. כאשר עם ישראל יצא ממצרים, יצא אחרי 210 שנות שיעבוד בעבודת פרך, מכת בכורות הגיעה, ואז פרעה משחרר, כמעט אפשר לומר בכפייה, את עם ישראל מארצו. כבר לא משתלם להחזיק אותם. עם ישראל יוצא למדבר. אחרי 3 ימים פרעה מתחרט. מה זאת אומרת? שחררתי עם של עבדים. מיליונים של עבדים. מי שהולך לראות את הפירמידות בגיזה במצרים, מתפעל. איזה מבנה ארכיטקטורי מרשים. עם כזה של עבדים בחינם. שחררתי אותם, בסדר, אז היו כמה מכות, נו, היינו משאירים, מתעקשים, הם היו פה. לבב פרעה מתהפך, בפרט, שפרעה שולח מרגלים שיבדקו ויראו מה המצב של העם, ואז הם מדווחים שהעם מתחיל להסתובב על צירו במדבר, זאת אומרת, העם מתבלבל גם בדרך. אז אם העם מתבלבל, אז פרעה נכנסה ככה, התגנבה במוחו איזושהי מחשבה, אולי האלוקים עזר להם רק במצרים. אבל עכשיו שהם יצאו למדבר, הוא עזב אותם. זוהי ההזדמנות להחזיר אותם בחזרה. הוא אוסף את כל הצבא. 600 רכב בחור, אומרת התורה, בספר שמות, בפרשת בשלח. ועוד רכב מצרים. 600 רכב בחור, אלה הם המובחרים, בחור מלשון מובחר, שבצבא פרעה. הוא שם את כל אוצרות מצרים על הסוסים. הוא שם אותם על הפרשים. הוא הבטיח הון עתק. למי שיהיה מוכן להחזיר את עם העבדים הסורר שהצליח לברוח ממצרים. לא הייתה כל כך מוטיבציה למצרים להחזיר, כיוון שהם חטפו מכות קשות, אבל כאשר ראו כסף, הכסף יענה את הכל. והם עלו על הסוסים והפרשים והתחילו לרדוף, כאשר נקודת המפגש הייתה על שפת ים סוף. עם ישראל רואה מלפנים את הים, מלאחור את המצרים, מהצדדים זה המדבר, אין מוצא, דרך ללא מוצא. ואז כולם מכירים את הסיפור, משה מניף את ידו על הים,
אומר את שם המפורש, שם עין בית המורכב מ-72 תיבות, אומר אותו, ואז הים נחלק לשניים. עם ישראל עובר ביבשה, המצרים רואים את זה, אומרים, אה? הם עוברים, גם אנחנו. נכנסים פנימה, והסוף ידוע. עם ישראל יוצא מהצד השני, ואילו המצרים טובעו בתוך הים. הבעיה הייתה כך. כאשר המצרים, עם ישראל יצא מהים, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אין מצרים. מה זאת אומרת? איפה הם נמצאים? אז משה אמר להם, דעו לכם, הם נכנסו אחריכם לים. הם טבעו בתוך המים. אמרו לו, טבעו? מי אמר? אולי המצרים יצאו מהצד השני. תבינו, אדם שכל כך הרבה שנים נמצא תחת עבדות, והוא רואה את המצרים, אפילו אחרי 10 המכות רודפים אחריו, הכניס אותו ללחץ מאוד גדול. אולי הם עלו מהצד השני. זה בעיה פסיכולוגית שאי אפשר להתנתק. תמיד יהיה להם את הפחד, אולי יום אחד המצרים יבואו, אולי יתפסו אותם בהר סיני, בכניסה לארץ. מי אמר שהם טבעו? הם היו מאוד מאוד לחוצים. אגב, זה אחד ההסברים למה מדינת ישראל בקום המדינה שלחו צוותות של המוסד, ואז שינבט, כדי לחפש ולמצוא את כל אותם פושעים נאצים. חוץ מזה שרצו להביא אותם ולהעמיד אותם לדין, היה כאן אלמנט נוסף. אותם ניצולי שואה שסבלו על בשרם כאלה מכות קשות ונאמנות, שנים של איסורי גוף, איסורי נפש, התעללויות מכל הבחינות, היו צריכים לדעת שהם הולכים לשכב במיטה, שאותם אלה שהתעללו בהם לא יכולים לשכב במיטה. הם צריכים לנוס על נפשם, כי בכל מקום בעולם מחפשים אותם. לא רק כדי להביא אותם לדין, אלא גם כדי לחסל אותם, איפה שהם נמצאים. ואותם פושעים נאצים היו צריכים להימלט. זה עשה איפשהו, זה לא כל כך עזר, אבל איפשהו במקום מסוים בראש, זה נתן איזושהי תחושה של, אוקיי, אנחנו קצת יותר מוגנים ממה שהיינו פעם. כך גם יהיה לעתיד לבוא במלחמת גוג ומגוג, שכפי שאומר הנביא חזקאל, עתידה להתרחש על אדמת ישראל. עתידה להתרחש בעיר ירושלים. מכל העולם התקבצו, מכל 70 אומות. והיום ישנם גופים שמאחדים את כל אותם אומות. יש לנו שהוקם ב-1945. יחד כל הגויים יתאספו על המלחמה על ירושלים, ותהיה עת צרה ליעקב, שכמו שלא הייתה מיותו לגוי, צרה מלשון ציר. זמן של מצוקה, זמן של מיצרים, זמן של פחד עצום. אבל אומר הנביא, בשמו של האלוקים, שעם ישראל לא צריך להיות לחוץ. במלחמה הזו אנחנו ננצח. וזה אלוקים אמר, לא פוליטיקאי. אנחנו ננצח במלחמה הזו. וכל אותם גויים שיבואו לכאן להילחם על ירושלים, האלוקים יעשה איתם שפטים ויהרוג את כולם. ואז עם ישראל במשך 7 יקבור את גופותיהם של אותם אלה שהיו כאן בארץ ישראל ובאו להילחם. מה הסיבה שאנחנו נהיה מצווים לקבור את אותם גופות במשך שנים רבות? הסיבה היא, כך אומרים מפרשי הנביא, חלק מהסיבות זה כדי שהיהודים יהיו בהשקט ורגיעה. שאחרי כל אותו שר גדול, לא רק הם ניצלו, והגויים ייתכן שגם, אלא רק הם ניצלו, ולא אף אחד אחר. זה למעשה איזשהו אפקט פסיכולוגי, לשחרר את העם מאותם כבלים של נוגסים. ואז פונה האלוקים לשרו של ים, ים סוף, ואומר לו, תפלוט את הגופות החוצה. שיראו היהודים שלא נותר אחד מכל אותם מתעללים ש... רדפו אחריהם, כולם טבעו בים. אבל אז שרו של ים אמר לאלוקים, ריבונו של עולם, אם אני מוציא את הגופות, מה יהיה על כל להקות הקרישים והדגים? כבר הבאת לי מתנה את הגופות של המצרים. זה פרנסה ומזון לכל אותם יצורי הים, למשך תקופה מאוד מאוד ארוכה. אומר שרו של ים לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, כלום יש מלך שנותן מתנה לעבד ואחרי זה מבקש אותה בחזרה? אמר לו אלוקים, אתה יודע, תשמע, אם אתה משחרר את הגופות, פולט אותם החוצה, אז אני מבטיח לך
לתת לך פי אחד וחצי יותר ממה שהיה כאן, באותם גופות של המצרים. ואז השר של ים פונה לאלוקים ואומר לו, ריבונו של עולם, כלום יש עבד שטובע את רבו? האם יש עבד שעומבה לרב שלו ואומר לו למלך, ואומר לו, אדוני המלך, לא שילמת את החוב, תשלם לי אותו? אין דבר כזה. עבד לא פונה למלך. אז במילים אחרות, מי יערב שאני אוכל לפנות אליו? אמר האלוקים לשרו של ים, נחל קישון יהיה הערב שלי להחזיר לך את אותם חובות. ואז חולפות להם שנים רבות. סיסרא מגיע עם 900 רכב ברזל. כמה תבעו במצרים? אמרנו 600. כמה מגיעים לפה? 900. המספר זה לא מקרי. בדיוק. לא פחות ולא יותר. פי 1.5. שדה המערכה נקבע על ידי האלוקים ליד נחל קישון. ואז כאשר הם מגיעים ונלחמים, האלוקים הוציא חמה מן הרתיקה, הם נכנסים לתוך הנחל, ואז פונה האלוקים לנחל קישון ואומר לו, הנה, הגיע הזמן שעכשיו תחזיר את החוב בחזרה, שאני מחזיר את החוב בחזרה לאותם אלו, לשרו של ים. נחל קישון גרפם, נחל קדומים, הקדמה, קדום, אותה שבועה אלוקית שאלוקים נשבע לשרו של ים, נפרעה עכשיו, ברגע הזה, שנחל קישון גורף אותם לתוך הים. זה לא היה במקרה. הכל היה עם סיבה והיה עם טעם. נשאר לנו רק להבין, נקודה אחת. למה דבורה? דבורה הנביאה שפתה תחת התומר. מה, היו חסרים אמצעים? לא יכלו לתת לה איזה לשכה מיוחדת? ממוזגת? רכב שרד? צוות של משרתים? למה דווקא דבורה בחרה לשפוט את העם תחת עץ התמר בחיק הטבע? למעשה, כדי להבין את הנקודה הזו, אנחנו פה נוגעים באחד הסיפטומים שהתפתחו בתקופה שלנו, כאשר התרבות המטריאליסטית, כל אותו פורקן יצרים ותשוקות, משתולל בראש חוצות. והרבה פעמים אנשים אומרים לעצמם, תראה, אני בן אדם מוסרי. לי זה לא יקרה. לא משנה מה שיהיה ברחוב. אני נשאר עם הדברים שלי. אולי יש כאלה חלשי דעת, חלשי אופי. הם יכולים להיות אנשים לא כל כך הגונים. אבל אני בן אדם הגון. למרות כל אותם תמונות שחץ תועבה, וכל אותם פרסומות שאי אפשר להרים את העיניים ולהסתכל, לי זה לא מזיז לי. לי לא יקרה שום דבר. אני חסין. אני בן אדם מוסרי. באחד ההרצאות שלי, פגש אותי איזה יהודי, פקיד בנק. הוא אומר לי, תשמע, יש לי בעיה רצינית. אני מתבייש לדבר על זה בכלל. אבל אני פשוט מרגיש קרוע. אני בבעיה, במצוקה. מה אתה יכול לייעץ לי? הוא אומר לי, תראה, אני 10 שנים פקיד בבנק. אדם אסור, אדם נאמן, אדם בעל משפחה, בעל ילדים. אבל הוא אומר לי, הבעיה שלי שבזמן האחרון, הוא אומר, אני מתבייש, אבל אני אגיד לך. אני מרגיש משיכה מאוד מאוד, מאוד נעים לי, ממש נמשך לפקידה שיושבת לידי. ואני בן אדם מוסרי, אני בן אדם בעל משפחה, אני כל מה שאתה רוצה. אבל אני מרגיש שאני נמשך. אני אוהב את אשתי, אני אוהב את הילדים, ואני מרגיש גם שאני אוהב את אותה פקידה שנמצאת ליד. מה אני עושה? מה אני עושה? אני עומד להשתגע. אני נקרע. אני מרגיש שאני לא שולט בעצמי. מה אני עושה? למעשה, אחד מהדברים שגורמים לזה, זה התופעה שהאלוקים טבע בנפש האדם את יצר קיום המין האנושי. האדם צריך להיות מודע לאותם דברים, לאותם מגבלות שיש בתוכו. יש לנו את אותו יצר קיום שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו, הרצון לפרוט ולרוות. היום יש לזה גם הסברים, הורמונליים, יש כל מיני הורמונים שאחראים לגרום לקרבה בין שני המינים,
דופמין, טסטוסטרון, אוקסיטוצין, כל מיני אלמנטים שגורמים לאדם להגיע למצב של התקשרות. הבעיה היא שלא תמיד אלה הורמונים מוסריים. כי כמו שאדם מרגיש נעים ונוח בחברת אשתו, ויש לו שפה משותפת ושיחה משותפת, והיא נחמד וטוב לה להיות בחברת בעלה, הוא חביב, הוא נחמד. הבעיה היא, מה יקרה כאשר תפגוש מישהי שהיא גם חביבה ונחמדה ויש לך שפה משותפת איתה בדיוק כמו אשתך? או שאת תפגשי מישהו חביב ונחמד ומתחשב ולב טוב וגם מבין בדיוק כמו בעלך? מה קורה אז? אותם הורמונים הם עיוורים למעשה. ברגע שמגיע אותו רגש ראשוני, צ'יק, זה קופץ מיד. ואז האדם מרגיש איזושהי משיכה, והוא נכנס למצב של התמודדות. הוא נכנס למצב שבו הוא נקרא, הוא לא יודע מה לעשות. חז"ל כותבים על כל אותו מערכת שמתחוללת בנפש האדם, במשפט קצר, אין אפוטרופוס לעריות. אל תגיד לי זה לא יקרה. אל תגידי לי זה לא יקרה, אני לא מדבר אליי, אני לא זה, אני... אל תגידו. אין אפוטרופוס לעריות, אין אחריות. ברגע שאדם מגיע למערכת שבה הוא מתחכך יותר מדי, התחככות שהיא יומיומית, ללא חצץ, ללא דיסטנס, באותו רגע הוא מתחיל לעורר בתוכו את כל אותם תאוות ויצרים. ואני לא מדבר על המסכנים, יש כאלה, אנשים מסכנים, כבר איבדו לגמרי את הרגש. למשל, אתן לכם דוגמה, בן אדם לא יכול להסתכל על השמש. למה? השמש מסנוורת אותו. אי אפשר להביט לשמש בעיניים ככה, בלי שום אמצעי ובלי שום דבר. סורס את העיניים. אי אפשר להביט. אבל אדם עיוור יכול להסתכל על השמש? אין לו בעיה. נותן מבט ישר לתוך השמש. למה? הוא עיוור. הוא כבר לא רואה, אין לו את חוש הראייה. האלוקים טבע בנו את החוש הזה, הרצון להיות יחד, הרצון להתקשר. יש אנשים שפשוט מסכנים הקעו והקעו והקעו את החוש הזה עד שהוא פשוט נשחק להם לגמרי. ואז כדי לרגש אותם, יש דברים אחרים שכבר עונים לנו על גדר הסטייה. אבל האלוקים, כאשר הוא נתן את הנפש בריאה בתוך נפש, בתוך גוף האדם, זה נפש יש לה רצון להתקשר. והחוכמה של האדם זה לדעת איפה אני שם את המחסום, איפה אני שם את הגבול. לכן אומר האלוקים, תדע לך, יש לך את הכוח הזה בתוכך, תפיק אותו להפיק החיובי. אישה, בעל, תפיקו את זה פנימה לתוך המערכת המשפחתית, לא החוצה. לכן האלוקים מצווה בתורתו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ברגע שהאדם נחשף יותר מדי למראות, עין רואה ולב חומד וכלי המעשה מבצעים. אז ההבדל בין חכם לבין פיקח, אמר פעם אדם חכם, זה שהחכם לא נכנס לאיפה שהפיקח יודע לצאת. אל תהיה פיקח. תגיד, שמה, ברגע שעבר אני אסתדר. אני בסדר, אני יכולה ללכת איך שבא לי ולהיות בעבודה איך שבא לי ולקבל את כל המחמאות ואת כל הדברים. אני כבר ידע לנטרל. בוא לא נהיה פיקחים, בוא נהיה חכמים. אדם חכם לא נכנס לבעיה. אדם חכם לא נכנס לאותה התמודדות. וזה למעשה מה שהנביא רוצה לציין לנו. דבורה, שהייתה אישה נביאה. דרגה מרוממת. אתם יודעים מה זה להגיע לדרגה של נביא? איזה עבודה אישית פנימית זה צריך להיות. דבורה מקבלת קהל תחת התומר. מקום פתוח, מקום שבו כל מי שרוצה להגיע יכול להגיע. לא מתייחדת, לא נמצאת במצב שהיא יחד עם גבר. היא לא נמצאת במצב שהיא יחד עם שני גברים, כאשר הם חשודים אותם גברים. זה מצב שבו אתה אומר לעצמך, אני רוצה להיות חכם, אני לא רוצה להיות פיקח. אני לא רוצה להיכנס לבעיה. אני רוצה לנתב את זה לתוך פנימה, לתוך האפיק המשפחתי שלי, ולא לפרוץ עם זה החוצה. לקחת את אותם תכונות נפש, לא לדכות אותם, אלא להפיק אותם, להפיק חיובי. לכן האלוקים נתן לנו את אותה מערכת שבה אנחנו לא צריכים, צריכים להיזהר, לא לעשות אירועים מעורבים. סיפר לי יועץ נישואים, הוא אומר לי, אחרי כל אירוע שבו יש תערובת גברים ונשים, הוא אומר לי, אתה לא יודע כמה מקרים מגיעים אליי לשלום בית כתוצאה מהאירוע. נראים יפה, בקושי לבושים, אומרים מילים, מילות חיבה, ריקודים לפעמים, לא עם בן הזוג. ולאן זה מוביל?
משחקים באש ולא נכווים, מגיע אחרי זה מצב של קביעה. לכן אומר האלוקים, תשמע, אני לא מגביל אותך, אני עוזר לך לשמור, זה כמו ילד שרוצה לגעת בחשמל. אז אבא שלו אומר לו, חמודי, אל תיגע בחשמל. מה אתה מגביל את הילד? תן לו לגעת. תן לו לגעת, לא רוצה שהוא יתחשמל. אלוקים אומר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, קח את התכונה שלך ותפיק אותה באפיק החיובי. תדע להישמר מהרע ותדע לשפר את המערכת הפנימית. הזוגיות שלנו תשתפר. המערכת תשתפר, המערכת כולה. זה למעשה מה שאנחנו יכולים להבין מאותה נקודה שהתנ"ך מדגיש איכן היה מקום השפיטה. לא במקום סגור, לא במקום אישי, פתוח תחת התומר. לא סתם עץ תמר, צדיק כתמר יפרח. הצדיק יודע לגשת, נתמשל לתמר, צמיחה, סגסוג, מתנשא. זה אדם חכם, אדם צדיק, אדם כזה שמביא את כל המערכת הביתית שלו למערכת של הצלחה, למערכת של עלייה ברוחניות. ואז יהיה לכולנו, גם לנו ולכם, זוגיות טובה, שלום בית, איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. איך זוכים? זוכים בזיכוך. כאשר הגבר מזכך את מידותיו והאישה מזככת את מידותיה, אז האלוקים אשרה שכינה בבית, שיש השראת השכינה, יש פרנסה טובה, יש בריאות, יש הכל. כשאלוקים בבית, אז מה צריך עוד? לא צריך עוד שום דבר, הכל מסודר, הכל טוב. חיים באושר ואושר, בנחת ובסיפוק. תודה רבה.